אז שלום לכולם והגעתם לסרטון איך להוריד אוריג'ין. אז בואו ניכנס לגוגל, נכתוב אוריג'ין, נלחץ על דאונלוד אוריג'ין, ועכשיו נלחץ פה דאונלוד אוריג'ין for PC, נלחץ, אוקיי, מובילים את הסטאפ, רואים? סטאפ, טוב, נחכה קצת זמן, זה יעלה עוד מעט, ממש עוד מעט. אוקיי, עלה. נעשה אפל, נצא מהאינטרנט, כן, נוצא. אוקיי, עכשיו, בפינג, the original install. אוקיי. זה יגיד, זה אמר, אוקיי. עכשיו זה אמר לי שיש לי אוריג'ין במחשב, וזה, יש איזו בעיה שזה מתקין על, אז לכם זה לא יהיה, אל תדאגו. אוקיי. וזהו, הורדתם אוריג'ין. תירשמו ותורידו משחקים, כן, כמה שבא לכם. ותנו סאב, ותנו לייק, וביי ליום.